החלק העיקרי, לא העיקרי, אבל אחד הדברים החשובים. לחלוקת פרס הצטיינות לסטודנטים החוקרים ביולוגיה של הזדקנות, הריכוז ואיכות החיים. אז שוב, בגלל עניינים פרוצדורליים אנחנו לא יכולים להגיד שזהו פרס בשם העמותה, בשם העבודה, כי אין לה חשבון בנק פעיל. אז מה שאנחנו יכולים להגיד זה שהכסף הזה נתרם על ידי ינקי מרגלית, יזם החברתי, מייסד חברת אלאדין, שעושה הרבה מאוד טוב להרבה מאוד אנשים, והתרומה הזאת נעשתה לקראת חידוש הפעילות, לתמוך בחידוש הפעילות של האגודה. אני מקווה שנסדיר את העניינים הפורמליים ונוכל לקדם את העניין של הפרס, כי זה בעצם פעילות שיכולה להביא תועלת וגם יכולה לקדם את האגודה באופן מעשי. אז היה קושי רב להחליט מי יזכה, אני לא הייתי בין השופטים. מי שהיה שופטים היה פרופסור ורה גורבנובה מאוניברסיטת רוצ'סטר בניו יורק, פרופסור ציפורה יבלונקה ראובני מאוניברסיטת וושינגטון ופרופסור גיל עצמון ממרכז אלברט איינשטיין בניו יורק שנמצא כאן, אז כל הטענות אליו בבקשה. והוועדה פשוט נקראה מרוב קושי להחליט מי יהיו הזוכים. קיבלנו הרבה מאוד עשרות הצעות מכל האוניברסיטאות בארץ. היה קצת עניין שלא בכל האוניברסיטאות העבירו את הקול הקורא שלנו, אז לכן חלק מהאוניברסיטאות מיוצגות בצורה יותר ענפה מאוניברסיטאות אחרות, אבל אני מקווה שנפתור את זה לקראת הפרס הבא. אז קיבלנו הרבה מאוד הצעות וההבדלים בין הזוכים היו ממש ממש מינוריים, ממש על רמה של 0.1-0.2, ולכן הוחלט להגדיל את מספר הפרסים. אם בכל קורא המקורי היה 4 פרסים, הוחלט על 4 פרסים, הוחלט להעניק 8 פרסים, אבל עם אותו כסף, אז הזמנות יצאו יותר קטנות, וגם בכל הקורא המקורי נעשתה חלוקה לקטגוריות של פוסט-דוקים ל-MA, וכאן ראינו שיש אולי MA אחד או שניים ופוסט-דוק אחד או שניים, ורובם ככולם היו תלמידי PhD, וגם הסטודנטים ל-MA היו ברמה של, נגיד, ברמה של PhD, וגם עבודות של פוסט-דוקים נעשו בעיקר על בסיס העבודות שהם עשו במהלך ה-PhD, אז לכן הוחלט לעשות שיפוט שוויוני ולהעניק פרס בצורה אחידה. אז עכשיו אני אגש להכריז על הזוכים, ושוב, פשוט גאווה לראות את כל החוקרים הנפלאים ואת כל תחומי המחקר, ושוב אפשר לחשוב איך אפשר להתקדם את זה הלאה, אפשר להרחיב את הפעילות למען הפרס, להגדיל את הכמויות, את התרומות לפרס, אפשר גם לפתח את זה לעוד כיוונים, למשל לעשות מיפוי של התחום בישראל, וזהו מסמך שיכול להיות מועיל גם לסטודנטים, גם לחוקרים, ואולי גם יוכל להביא קצת השקעות נוספות ומשאבים נוספים בתחום. אבל שוב, אלה עניינים שאולי נדבר עליהם באספה הכללית. בינתיים אני פשוט גאה להציג את הזוכים, ושוב, אף אחד לא יוצא מפה בלי כלום. אז אפילו מי שלא זכה בפרס הכספי יקבל ציון לשבח מיוחד או ציון לשבח, שאולי יוכל לצטט בסיבי. אז אני הולך לפי סדר המעטפות של
לא בהכרח קשור לשום דבר. שוב, חשוב לציין ששמונה אנשים משמונה מעבדות שונות קיבלו. לא ציינתי את זה, אז באמת מראה שהתחום מאוד מסועף ומסגשג. הזוכה הראשון הוא אלעד יונגר. והעבודתו היא בארואן, A Novelty Elegance Longevity Gene. מאיפה? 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 זיו צביקהפט מהטכניון. גד אשר, והעבודה שלו היא על כל המינס לינקינג סרקאדים פלונג, זה תקופי זאת שלו. עדי סגיב ממכון ויצמן, מעבודה של דוקטור ולרי קירז'נובסקי. The regulatory mechanism of NK-mediated immune surveillance of senescent cells. Chagai Yanai, my Mavadashi Professor Vadim Freifeld, Ben-Gurion. ברוך נרוצקי ממעבדה של פרופסור אברהם רזניק וישי לוי מהטכניון. והעבודה שלו היא The Effect of Green Tea and Physical Activity on Oxidation and Inflammation Parameters in Elderly and the Extent of Green Tea Protection from Nitrative Stress in Oral Peroxidative Enzyme. אגב, ההצעה של חגי הייתה Is the longevity phenotype associated with a more balanced skin wound healing. אוקיי, עכשיו, הזוכה הבא הוא ליאור גולם ממעבדה של פרופסור משה אורן ממכון ויצמן. והנושא שלו זה convergence between aging, inflammation and cancer. הזוכה הבאה היא סיוון אלחנדי, מהעבודה של פרופסור חיים כהן. והנושא שלה הוא characterization of CRT6 molecular regulation. והאחרון, האחרונה היא נטע שמש, ממעבדה של פרופסור ענת בן צבי, אוניברסיטת בן גוריון. שהיא גם מקבלת. אוקיי, עכשיו בכל זאת אני אציין את הציונים לשבח מיוחד וציונים לשבח. אז הציונים לשבח מיוחד מקבלים ברוך קוטי ממכון ויצמן, מעבודה של מיכל שוורץ, מורן כהן מעבודה של סיוון קורנבליט בר אילן, ענת בירן מעבודה של ולרי קירז'נובסקי, מכון ויצמן, גלעד למן מעבודה של פרופסור רדי פרייפלד, בן גוריון, וכבר אהרון צ'יקנו, הטכניון,
גם. עידו מגן, מכון ויצמן, מעבדה של פרופסור ערן הונשטיין, רם ישמעאל מהטכניון, היא לא כתבה מי המנחה שלה, דמיטרי טרנוחה, בן גוריון, מעבדה של פרופסור ודים פרייטל, אסל רוחמן, מעבדה של פרופסור חיים כהן, בר אילן, שירה סגי, מהטכניון, מעבדה של שרה זליק, ומאיה גרינבלום, מעבדה של חיים כהן, בר אילן. וציון לשבח, אורן איפה, מכון ויצמן, פרופסור טהור, צחי רייצל, אוניברסיטה העברית מירושלים, פרופסור חיים סדר, שאול בר, בר אילן, פרופסור חיים כהן, כפיר מזוז, מעבדה של פרופסור ודים פרייפלד, בן גוריון, עידן פרומין, מעבדה של נאום סובר, מכון ויצמן, יאב דיקשטיין, מעבדה של פרופסור חיים כהן, בר אילן, משה שייבן חיים, מעבדה של פרופסור גדעון ריחן, במשותף עם פרופסור חיים כהן, תל אביב, בר אילן, ניצן רימון, ממכון ויצמן, אצל נאוה דקל, פרופסור נאוה דקל, ענבל קירנברג, ממכון ויצמן, אצל פרופסור נאוה דקל, גיל ראובן, מבר אילן, אצל פרופסור חיים כהן, עדה כהן, ממכון ויצמן, אצל פרופסור יאיר רשנר, אורן רום, מהטכניון, פרופסור אברהם רזניק, וציפורה לנסקי, מהטכניון, לצערי לא כתוב. אז אלה המועמדים. אני מקווה שנמשיך עם המסורת הזאת גם בהמשך. ו-without further ado, האם אתם רוצים הפסקה של 5 דקות ונתחיל עם ההרצאות, או כבר להתחיל? נתחיל. אוקיי, אז הפאנל הראשון שלנו הוא בנושא, the genetic modulation of aging and longevity, and והמציג הראשון הוא חיים כהן, והנושא שלו הוא CRP6 and regulation of cholesterol.